העיר חברון שוכנת בבקעה והרים סביב לה. כרמים נחמדים עותרים אותה מכל עבריה, וענבי חברון מצטיינים ביופיים ובטעמם. בחברון 1,200 יהודים העוסקים במסחר ובהכנת יין. במרכז העיר עומד מסגד גדול על מקום מערת המכפלה. המקום מקודש למוסלמים ולא ייתנו לזר לעבור על המדרגה השביעית במעלות המובילות למסגד. שם עומדים היהודים ונושאים תפילה על קברי האבות. Thank you.
the time.